חיסולו באופן רשמי וודאי של מוחמד דף. זו הידיעה שהביא לנו הלל ביטון רוזן בתחילת המשדר הזה, והרשת כרגיל מגיבה לחיסול הזה כבר מלפני שבוע. פה נמצא איתנו דור עזרת בדיוק בשביל להביא לנו את הקולות והאמרות הללו. אהלן דור. אהלן עידו, ואיזה בשורות טובות קיבלנו. הלל ביטון רוזן, כפי שאמרת, דיווח לנו על כך, ואני רוצה שנחזור שבועיים לאחור, כשכבר אז עם ישראל לא חיכה יותר מדי, אז תראה עכשיו, אחרי עשרות שנים של מצוד בשבעה ניסיונות חיסול, זה סוף סוף קרה, תראה כיצד הרשת חוגגת את חיסולו של מוחמד דף. בוא נראה. טוב חברים, אז מוחמד דף התנדף. בואו איתי לחלק קצת ממתקים לאזרחי ישראל, לעשות להם מתוק על הנשמה, ושיהיו לנו עוד ימים כאלה. אמן. בוא קח לך איזה גלידה, מוחמד דף מת, בוא. באמת? בטח. מדעים. הורידו אותו, כן. חבר'ה, בואו קחו גלידות, מוחמד דף מת, בואו. אני מבין, שיהיה לכם מזל רוח. אנחנו רוצים להודיע שצה"ל חיסל מוחמד דף. המנוול הזה. אתם בני ישראל, עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. הכל יהיה בסדר. רגע. الو شنو بك اخوت حماس انا مدبر الصاله لورا صباح الخير بالصوصف يشحر شو الاخبار بالصاله اخبار يلا دف دف لما ينبغي يدير محمد دف دي مش مع البوم انا مبهلتي بس ما مستبر انا رات راسه لو يتم بدل عدمه كحه مع عين عطله بدي ما نصاك يلا شباب تنو هروش لو افخ ليوت كباب وكل ما تحنوا لي صاوك شوفوا على ابو زيد محن يونس شوفوا على ابو زيد محن يونس صف صفوا سكرت عيني بني ولا حد لحالك بكلاوت مش هاشتايم ولا כן, הם לא נותנים הנחות, החבר'ה ברשת, אבל בהחלט בשורה חשובה מאוד ומשמעותית. מגיע לעם ישראל קצת לחייך, קצת לחגוג, ואין בשורות טובות יותר, יש בשורות טובות יותר, בעזרת השם גם סינואר, הוא הבא בתור. נואר והשבת החטופים, ונשלים את המלאכה. בדיוק, בעזרת השם, זה יקרה.